כל הימים החונן מלאבי שם הראשי הקדוש ברוך הוא לזכור את ישראל לפיכך קרבה להם ולמצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו ויגדיל תורה ויגדיל על ישראל שמן לקודשה ולכור נראה מכל ברכתה שירתה תשבחתה מרמתה דה מרמבה ומרוענה על ישראל ועל רבנה ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון להסכים קוראי וקדיש תעדים ועצרה עדים ולכור אתה ואתה יהיה לנת הון חון חינם לבדה רחמם מתקדם מראה שמיה ובר ומרוענה יחש למה רבה נשמעה, האם מסבר משועד המחמה של ספר, רפואה, ובאוף, מכרח, הפרה, עורר והצלה, לנו כל עמו ישראל מפועמם, עושה שלום במרומה וברחמה, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל מפועמם. אמן, דושם משמן טוב, שם טוב מן העולם, הוא לא סימן טוב בין לאן. רוח אדוני תנחנו בגן עדן, בגן עדן דמל וחדו. טוב שמי ושמי טוב, ויומת מאור ילדו בלכם, כל דברי אותו ויחוס ויחמול ולכם הלב, ושאנחנו אומרים שבשלה יש הקשר והענן שנפטר בשם טוב מן העולם. בחור בן לאה. מולו בחור בן לאה וגם, מר דובה. יעקב בן שושנה וגם. גבריאל בן יפה. גבריאל בן יפה. יעקב בן עדינו. וגם. מרדכי בן לפחו וגם. מרדכי בן בלוך. ברוכי בן ריבה. בלו, וגם ששון חי בן ריבה. בן רבקה. רוח השם נרחמה בגן עדן וכן ירצון, ונאמר אמן. אשת חי נמצא ברחוק מפני מכרה. אמר רחם על כל גברי יהודה ויחוס ויחמל לכם הנפש ברון שם של האישה, יהודה והצנה שנתרה בשם, תור מן הרום רחל בת מרים וגם זייפה בן. תמר בת בתיה וגם. שורה. בת רוחל וגם. סוניה בת מרים וגם. סוניה בת מרים. איך? טוני. בת מרים וגם ברכה הדסה בת אסתר וגם בלור בת יפה וגם יקטה יקטה מרוסיה בת פרחה וגם שרה בת דברה וגם סוניה בת שרה וגם כל שנפטר רוח השם ולחנת בגן עדן וכן ירצון ונאמר אמן